חג שמח, שהשם ישמור אתכם, יגן עליכם וישמור אתכם מכל אויבינו ושונאינו. אנחנו בהלל אומרים שכל גויים סבבוני בשם אדוני כעמילם. סבוני גם סבוני בשם אדוני כעמילם, פעם שנייה. ופעם שלישית, סבוני כדבורים, דואחו כאש קוצים בשם אדוני כעמילם. מה זה כאש קוצים? קוצים... שאש ששורפת אותם, לא נשאר מהם כלום. עץ נשאר משהו. קוצים לא נשאר כלום. וזה לנו ללמוד, שאנחנו צריכים לדעת שנלחמים באויבינו, אז לא מלטפים אותם. הם לא רחמנים כמוך, הם אכזרים. תראה, יורים עלינו, על אזרחים. הם לא מקישים בגג. הם יורים על שדרות, יורים על תל אביב, יורים על ירושלים. זה הרשעות שלהם. תראו מה הם עושים אחד לשני. ולכן אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא עיקה את מצרים בים סוף, אחד מהם לא נותר. כלום. את הכי גרועים, הבינוניים והטובים שבהם. וזה, לנו צריכים ללמוד, איך עושים מלחמה. אני לא רוצה להתערב במלחמות שבין פוטין לבין אוקראינה. הם ביניהם, הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה. אבל תראו איך הוא נלחם. לא בקיש בגג. תראו איך הוא נלחם בתוקף. מה התוצאה תהיה? הוא יכבוש את אוקראינה. זה לא יעזור לאף אחד. אין מי שעומד מולו. בכתבות בעיתונים אפשר להילחם מולו. ובסוף, אחרי שהוא יכבוש את אוקראינה, אף אחד לא יפתח לו מולו פה. הוא יפתח את הפה, כולם יקנעו לפניו. אנחנו לא יכולים לשחק עם אויבינו בליטופים, לתת להם נשק, לתת להם... לא נשק, מזון, ציוד, ברזל. בסוף הם יורים עלינו, משלמים על זה בדם. צריך ללמוד מדוד המלך, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב את כלותם. יהי רצון, במהרה בימינו אמן.